טוב. מה הגיוני שתלמידים ערבים צריכים ללמוד עם תלמידים יהודים בבית ספר? תורה, יהדות, הם נראה לך לומדים מזה משהו? למה שאני לא אלמד את הדת שלך? אין לי בעיה שתלמד את הדת שלי. אז תתנו לי את הזכות ללמוד פה. אז אני רוצה ללמוד פה, מה זה מפריע לך? למה דווקא פה? ככה, כי אני גדלתי בעיר הזו, למדתי פה, וגם הילדים שלי. והילדים שלי ילמדו פה, יש לי ילדה בכיתה ג', למה הבן שלי בכיתה א' לא יכנס ללמוד פה? למה? אני שואל אותך, למה? תני לי סיבה. לא, אני אומרת שבית ספר יהודי צריך ללמוד בבית ספר ערבי, ויש את ההתבוללות פה, ואני רואה את זה כל יום, ולמה יהודים צריכים להתבולל עם... אז אולי אל תלכי לבית חולים שמטפל בך רופא ערבי, דוקטור אוסאמה חסונה. אולי נפריט את קופת חולים, את תעלי מימין דברים לשמאל. בוא לא נגיד. את מגזימה, הנה את פה התחלת הגזמה. פה התחלת הגזמה. לא התחלת הגזמה. לא התחלת הגזמה. יא גרעין. הבנת? הבנת מאיפה זה מתחיל?